תפארת ישראל. פרק ד' דיבור המתחיל בחלק השני, בחלק השני בחלק הראשון שבאדם זה לשומרה, בחלק השני זה לעובדה. חלק הראשון זה לא להרוס מה שהשם נתן בו, החלק השני זה לבנות קומה על ידי לעשות קומה. כי אדם, ראינו את זה, נברא בכוח ולא בפועל, וכדי לצאת מהכוח על הפועל הוא זקוק לעמל. זה החלק השני. נוסיף מדרגה על גבי מדרגה. החלק הראשון זה לא להרוס מה שיש בו, ובזה הוא דומה לשמש, כלומר לסדרי הטבע. כמו שסדרי הטבע הם קבועים, חוקי הטבע הם קבועים, הם לא משתנים, הם לא מתקלקלים. ככה השם גזר. חוק טבע זה חוק טבע. אלא אם כן יש נס. אבל אם אין נס, זה קבוע. הוא אמר את ה... לכן זה 365 ימי החמה, תראה איך השמש מסתובבת, הכל קבוע. הרמב"ם מביא כת המדברים שטוענת שאין חוקי טבע. אז אם אין חוקי טבע, איך הכל מחזיק? האל. האל הוא לא קבע חוקים. הוא עושה מה שהוא רוצה. אז אם הוא לא קבע חוקים, אז למה זה כל הזמן אותו דבר? זה לא חוק. זה מנהג. כמו שזה מנהג בבית הכנסת הזה, כך. אבל זה לא חוק. וכיוון שהעולם אין בו חוקים, מכאן הוכחה שיש אלוהים. כי הרי אתה רואה שיש פה הנהגה. כלומר, מהיעדר החוקיות, כת המדברים מגיעים לאמונה בשם. וככל שיש יותר אי-חוקיות, יותר דברים לא מובנים, יותר יש הוכחה שיש אלוהים. קוראים לזה אלוהים של סותם חורים. עד היום הזה יש מוכיחים שהמדע לא מסביר את זה, לא מסביר את זה, לא מסביר את זה. מכאן הוכחה שיש אלוהים. והמדע כל הזמן סותם חורים, מתקדם. אז מגלים חורים חדשים. כל המרבה לגלות חורים במדע, הרי זה משובח. כלומר, קראתי אחד, כותב, תורת ההתפתחות היא לא שווה כלום, יש עליה הרבה קושיות הפרופסורים שתומכים בה, הם לא יודעים להסביר. זה נכון. רק הוא שכח לומר שתורת ההתפתחות היא מסבירה אלפי דברים, מאות אלפי דברים, וכמה דברים לא. זה נכון. אז יש חורים.
והרמב"ם מביא ושמריס לו הפוך. יש חוקים, יש סדר, סימן שיש אלוהים. אין חורים, סימן שיש אלוהים. סדר, הרמוניה, מה? יכול להיות הרמוניה סתם ככה, מה שנקרא משל השעון, משל השען. אחד הלך במדבר, מצא שעון. איפה יש בו שעון? יש אבנים, יש שעון. לא. יש שעון, אז יש שען. נכון. הפוך. הרמב"ם, גם הוא תומך בדעה השנייה. תראה איך כמעט, אין חורים. אבל סגור, אז יש אלוהים, אין חורים. לא מתק על ימין. לא, יש חורים, אז סימן שיש אלוהים. עכשיו יש לי חידוש. לכן הערבים טוענים שהארץ הזאת היא שלהם, כמו שכתוב, וחורי יושב הארץ. יש לו חורים, אז הוא רוצה את הארץ. גם המהר"ל אומר, הטבע הוא מסודר להפליא. כמובן יש ניסים, אבל הוא מדגיש, בהקדמה השנייה לספר גבורות השם, גם הנס זה לא הפקרות, זה לא הריסת הסדר, זה סדר אחר. אז יש שני סדרים. יש סדר הזה ויש סדר הניסי. פה אין חורים, פה אין חורים. כמו שאדם יש לו רדיו, יש FM, יש AM. זה סדר, זה סדר. זה פועל בצורה אחרת לחלוטין, מודולציה של תדר, מודולציה של זה, אבל זה סדר, זה סדר. זה החלק הראשון שראינו עד כה. עכשיו החלק השני, הוא האדם בלבד, שהוא חלק שני נגד כל המציאות, שהוא בזה, הוא נגד כל המציאות. והחלק הראשון הוא כמו כל המציאות. מסודר. בחלק השני הוא הפוך מכל המציאות, שהוא בפני עצמו. הוא מיוחד, הוא יוצא דופן, אינו נכלל עם שאר הנמצאים. הוא בכלל מציאות אחרת, עולם אחר, שהרי בשביל האדם נברא הכל. וראשית בו. ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. אמנם רש"י אומר אדם, אומר אדם ישראל, טוב, אדם ישראל הוא התמצית של האדם. ואיך יהיה נכלל העבד עם אדוניו? כלומר, כל היקום בא לשרת את האדם. אז האדם הוא כפוף לאותם החוקים של העבדים, של היקום. אז במה הוא אדון? במה הוא מיוחד? האדם. ודאי, הוא שונה. לא, זה לא כמו הפילוסופיות המודרניות שאומרות לאדם זרום. תהיה מה שאתה. הצמח הוא כמו שהוא, העכבר הוא כמו שהוא. תהיה כמו שאתה. תישאר כמו שאתה. אבל אני לא צמח. אני לא עכבר. יש לי משותף לצמח ולעכבר לא להרוס מה שיש. אבל העכבר הוא לא מתקדם. הוא לא לומד, הוא לא. הוא גם הצמח. דבר זה לא ייתכן כלל. לפיכך הוא חלק בפני עצמו. האדם הוא לא... נמצא במצבו. המהר"ל מסביר במקום אחר שאדם הולך זקוף. לעומת הבהמה שהולכת כפופה. כי הוא אדון, זקוף.
ללכת תקופה. יש עוד פירושים, כמובן. גם אדם הולך זקוף. אולי יותר נוח ללכת על ארבע. לא. הראש באדמה. הראש בשמיים. אגב, ראיתי אתמול בספר הדתי נגד תורת האבולוציה, שלמה האדם הולך זקוף, מקוף הולך על ארבע, או חצי על ארבע. כי הקוף היה חי על העצים, מה שנקרא היער הסובטרופי. והיער הסובטרופי נהרס, ואז הוא היה בסוואנה. וצריך כל הזמן לנוע ולנוע ממקום למקום. ויותר קל לנוע זקוף, ולשרוד זקוף. לכן, על פי תורת ההתפתחות, האדם נעשה זקוף. אז הוא מקשה, זה לא נכון. עובדה שיש עדיין קופים, והם לא זקופים. סימן שהאל, שהקופים והאדם אין להם אב אחד. הוא רק שכח משהו קטן, שיש עדיין יער סובטרופי. חלק מהיער הסובטרופי נהרס, והקוף נזרק בסוואנה. אבל יש עדיין יער סובטרופי, בשביל זה לא צריך להיות מדען גדול. יש גם חורים. איפה? בתורת ההתפתחות. בכל דבר יש חורים. בוודאי, יש חורים, מה נעשה? לא חייב להיות עוד פה. לא. אפילו מורה בכיתה, הוא מורה טוב, ויש חורים. פה לא מצליח, ותמיד הזה לא מצליח, אבל השיטה טובה. איך אומרים? הניתוח הצליח והחולה מת. נכון? הניתוח הצליח, הניתוח הוא בשיטה הטובה. אבל זה לא מתמטיקה. לא צריך לשנות את השיטה. שיטה בסדר גמור. נכון. אז יש עדיין יער סובטרופי. הכנרת זה אקלים, קרוב לאקלים הסובטרופי. אומנם אין שם קופים על העצים, אבל יש מזג אוויר מאוד נחמד. יש פירות יפים, איך כתוב בגמרא? פירות גינוסר. אז אדם הולך זקוף. אז זה בגלל שהוא אדון. המלך הולך בסקיפה. טוב, דבר זה לא ייתכן כלל, לפיכך הוא חלק לפני עצמו. כלומר, אדם שונה מכל היקום. במה? שהוא צריך להתקדם. הוא גם כן נחלק מחלק מן המציאות הראשון, אשר לא ישנה את סדרה מה שנברא עליו. אבל לא יקנו גם כן דבר מעלה נוסף על עצמם. כלומר, כל היקום הוא יציב, הוא לא נופל, הוא לא עולה. והאדם יכול ליפול, אבל הוא חייב להיות יציב, והוא גם חייב לעלות. זה המחיר. אבל לא יקנו גם כן דבר מעלה נוסף על עצמם, רק הם נשארים בביאתם, כמו שנבראו, כמו שנדבר בפרק ג' בהמה, אומר המהר"ל, במה. המה שלה הוא בה. ואדם חוכמה, כוח מה. המה שלו, שלו בכוח. ואדם הזה, שהוא החלק השני, לעומת כל ההוויה, אפשר שאת זה מן הסדר הראוי וליפול. ומה שאין כן, הצמחים והבהמות, הם לא נופלים. אבל האדם הוא קונה מעלה יותר ממה שהיה לו. הוא קונה, הוא חייב להתעלות וכו'. אף על פי שרש"י מביא שבעלי חיים שחטאו הושמדו, לא נכנסו לטבע. במה הם חטאו? התחתנו מין אחד עם מין אחר. והם חייבים להישאר למינם. כליים.
זה מעניין. טוב, לנו יש איסור לעשות כליים. אבל יש שיטות בראשונים שגם בנוח אסור לעשות כליים. בפה, בבעלי חיים, גם בצמחים, בתפוזים. כי כתוב בתורה, עוד לפני מתן תורה, למינו, למינו, למינו. וגם בעלי חיים אסור להם לעשות כליים. אז איך הם עשו? אם הם קבועים וכו'. חורים, חורים. בעל חיים הוא יציב, אבל יכולים להיווצר תנאים סביבתיים שגורמים לו לשינויים, שגם גורמים להיכחדות. הרי זה תורת ההתפתחות, שבשינוי התנאים הסביבתיים בעל החיים משתנה. אבל זה לוקח מיליונים של שנים. זה לא מיום למחרת. זה לא... כי גם בקרומוזומים יש מוטציות. יש מוטציות טובות. עובדה, יש לך ילדים וכל אחד הוא אחר. מה הולך פה? אז יש מוטציות. אז יש מוטציות יותר טובות לסביבה, פחות טוב. יש לך ילד יותר גבוה, יותר נמוך. אז הג'ירפה זה פרה גבוהה. נולדו לו הרבה פרות. הפרות הגבוהות שרדו, כי יש אוכל על העצים. הקטנות לא שרדו, כי יש פחות מדי מזון. וככה במשך מיליונים שנים, ג'ירפה. אולי. מה? אולי. אולי. אולי כן, אולי לא. אנחנו לא היינו. אז יכול להיות שינויים. יש באנגליה פרפר שחי על הקירות, על התקרה. פרפר שחור. למה שחור? כי התקרות היו שחורות. למה? מהאש. אחר כך התחילו לצבוע את התקרה בלבן, וסיד, הפרפר נהפך ללבן. כי השחורים התגלו, חוסלו, בלבנים. אז יש לפעמים, גם אצל בעלי חיים, חריקה פה ושם. אבל יהודים מאתיופיה הם שחורים. כמו שגרו מפה. טוב, אבל זה כתוב במשנה. במשנה נגעים פרק ב' שאבותינו היו בצבע אשכרוע, חום. אתה לבן כי אתה ואבותיך יש הרבה גרי צדק נורווגים. יכול להיות גם שזה השתנה, אבל יכול להיות כמו במקום שגרו. יכול להיות. חלב הבן אדם לא מעכל טוב חלב. תינוק כן. יש לו, איך קוראים לזה, דיאסטזה, חומר, שהוא מעכל חלב. נפלא. אבל בגיל מסוים, שנתיים, שלוש, כבר לא מעכל. וזה לא בריא. אבל זה, אצל הבני אדם שגרים בצערפות, ארצות מאוד צפוניות, קרות, יש להם. למה? כי שם אפשר לשמר את החלב. כי קר, קר, קר. פה אתה משאיר חלב בחוץ, נהרס מיד. לכן שם הם פיתחו. ואז הם יכולים, יש להם עיכול החלב, הדרומיים לא. אז יש שינויים קלים ודקים. לא, כי אנחנו אומרים שבעלי חיים לא משתנים. ורש"י אומר שהשתנו. התחתנו, לא יודע מה. זנים מוזרים, בסדר, יש מדי פעם החלקה, אבל סך הכל יש יציבות עצומה בעולם הטבע. זה לא... זה גם לא חריגה בטבע.
ככה הוא הטבע של בעלי חיים, שיש מוטציות בגנים, בקרומוזומים, ויש גוונים שונים, ויש שורדים יותר, שורדים פחות. זה ככה הטבע. טוב, אם כן, על מה דיברנו? ומלכות האדם היא שהוא מוליך שלימות אל כל התחתונים. כי הכל נברא לעבוד האדם ולשמשו, ובזה הוא צורה אל כל התחתונים. כלומר, הוא לא רק מושל עריץ לתחתונים. הוא מביא תורה טובה לתחתונים. הוא מביא שלמות לתחתונים. התחתונים לא מסוגלים. הצמחים ובעלי החיים הם לא מסוגלים לעשות שום דבר. והאדם הוא המלך, הוא עושה פה סדר ושלמות וכולו. האם זאת אומרת, איך אומר הרב קוק, הוא רדו על דגת הים. זה לא רידוי אכזרי. הוא כותב הרב קוק, חזון הצמחונות והשלום. של עתיד לבוא בעלי חיים יהיו במדרגה יותר גבוהה. אבל לא בזכות עצמם, אלא בזכות האדם שרומם אותם. גם הצמחים יהיו יותר פוריים וכו'. טוב, זה כתוב בתורה. והם שמעתי שמצותיי. יורא ומלכוש וסבתא דגניך וצרושך וסבריך. אז האדם הוא מביא שלמות. יש בספר אור נתיבתי. למה מותר לאכול בעלי חיים? מסכנים בעלי חיים. למה אין להם זכות לחיות? אז הוא עונה, ולמה אתה אוכל צמחים? גם צמחים יש להם זכות לחיות. וגם האוויר. למה אתה לוקח חמצן, הופך אותו לפחמן, ביקש את הרשות? ידעו תחמוץ את הפחמן. אז לפי ההיגיון הזה, גם צמחים. או שאתה ירוק או שלא. אתה ירוק, זה לחבי צמחים. אז הוא מביא מדרש. היום לובה מן הלילה, הלילה לובה מן היום. בקיץ היום לובה מן הלילה. בחורף הוא מחזיר לו. ויש שם רשימה ארוכה במדרש. אז אדם לווה מבעלי חיים, הוא מחזיר לבעלי חיים. הוא לווה מבעלי חיים, אוכל אותם. הוא מחזיר להם, שהוא שומר עליהם, ומביא לעילוים. בעלי חיים שאדם אוכל, הם שורדים הרבה הרבה יותר מאלה שאדם לא אוכל. בארץ ישראל, כל יום אוכלים שוחטים 8,000 תרנגולים. אז הארץ מלאה מיליונים, מיליונים של תרנגולים. אם אדם לא היה אוכל תרנגולים, כמה היו פה תרנגולים בארץ? כמה מאות? כמה אלפים? עשרות אלפים? בזכות האדם יש מיליונים. זה כדור הארץ. לא זוכר כל יום, 2 מיליארד תרנגולים. אז בעלי חיים מרוויחים. ובעלי חיים שאדם לא אוכל או לא משתמש. יש להם קשיים לשרוד. פה בארץ, נכון, לוחמים, זה בנגב, החיה הזאת, זה כמעט מגיע להכחדה וכו'. יש פתרון. לאכול אותם, אבל הם לא קשירים. איי, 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 איי. וגם מוגנים על ידי החברה להגנת הטבע. הם מוגנים שאסור לאכול אותם. אבל אם היית אוכל אותם, אין הגנה גדולה מזה. היו מתרבים למיליונים. טוב, הם לא קשירים. אולי יש ציפורים קשירים, לא יודע. הקיצור, האדם לווה מן הבהמה, והבהמה לווה מן האדם.
האדם הביא שלמות לעולם התחתון, לצמחים, לבעלי חיים, ולדומם וכו'. כלומר, האדם הוא יצור משתלם. הוא יצור בהשתלמות. הוא יצור, כמו שאמרו הפילוסופים, בהתהוות. התהוות מתמדת. לא כל אדם. יש בני אדם, הם תקועים. הם לא מתקדמים. כמו שאני אומר, לבחורה, הבחור שאת מתחתנת איתו, הוא לא ישתנה. אל תחלמי שהוא ישתנה. הוא תקוע. הוא חייב להשתנות. הוא יכול להשתנות. אבל הוא לא ישתנה. למה? כי ככה הם בני אדם. חוץ מתלמיד ישיבה, שעל פי רוב הוא משתנה. למה? כי הוא למד להשתנות. ויש לו רב. הרב אומר לו, תעשה ככה. כן, הרב. אבל בי שהתלמיד הוא כבר בן 80. הרב בן 95. כן, הרב, כן, הרב. בסדר, בסדר, בסדר. אני אשתנה, אני אשתנה. אבל רוב האנשים לצערנו, הם לא משתנים. לכן, קבלי אותו כמו שהוא. עם החסרונות שלו, אבל יש לו גם הרבה מעלות. אז את החסרונות תקבלי באהבה. כמובן, אותו נאום לחתן. כן, לא. אחרת, תוחלת ממושכת, מחלה לב. אז אדם, וגם יש הנחמה, שבמהלך הדורות ומאות שנים ואלפי שנים, כן, האדם משתנה, ברוך השם. לפעמים גם יותר מהר. בזמן הרב קוק, אף אחד לא הבין מה הרב קוק אומר. בזמן הרב ציודה, בהתחלת מרכז הרב, אף אחד לא הבין מה שהרב ציודה אומר. אף אחד לא נכנס לשיעורים. כמעט שלא. לאט לאט התרבה, התרבה, ועכשיו המלא, מלא לומדים את הרב קוק ואת הרב ציודה. בזמן המהר"ל, אף אחד לא הבין מה הוא אומר. לא למדו אותו. התלמידים שלו למדו אותו. התוספות יום טוב לא למד אותו. חידושי הגדול של המהר"ל אפילו לא נתפסו. בנס מצאנו את הכתב יד של המהר"ל עצמו בספרייה הבודלריאנית באוקספורד והדפסנו. כשהייתי ילד הדפיסו את זה. חדש. לא הבינו מה הוא עושה מהחיים. הרב ולדמן למד באמריקה, סיפר לי, בישיבה של גאון אחד גדול, הרב יצחק קוטנר, בעל פחד יצחק. הוא אמר, למה הרב לא מלמד מהר"ל? הוא אמר לו בענווה, אני לא מבין כלום. אנחנו לומדים, אנחנו מבינים מה. אנחנו לא מבינים, האמת שגם אנחנו לא מבינים כלום, אבל קצת מבינים. מבינים כלום, כלום זה משהו, מבינים. מבינים, הרבה אנשים לא יודעים מהר"ל. הנה, פה יש מלא הוצאות של מהר"ל, זה פה מהר"ל עם פירוש. אז כן מתקדמים. אז מה שאמרתי שתקוע, מבט פסימי, לא, לא, סך הכל מתקדם, לוקח זמן. ובזה הוא צורה אל התחתונים. צורה אצל המהר"ל, זה במובן האריסטוטלי, חומר וצורה. חומר זה לאו דווקא חומרי, זה הבסיס. צורה זה הנשמה של הדבר. זה המטרה, ההטבעת התוכן. כאילו אני אומר, המפקד יש לי מחלקה, חומר אנושי מופלא. הוא לא התכוון לומר שהם חומרניים, אלא אפשר לעבוד עליהם. זה נעשה מהם משהו. חומר אנושי.
האישה החומר, האיש צורה. כלומר, האישה, חומר אנושי מעולה, אפשר לעשות ממנה משהו. והאיש, תקוע, אישה פחות. איזה משהו אפשר לעשות ממנה? הריון. ולידה. וטיפול בילד. וגידול הילד. ועוד הרבה דברים. צורה, זה התוכן, המהות. מהות. הוא מוליך שלמות אל הכל, האדם. כמו המלך שהוא המשלים את הכל. מטביח אותנו על הכל, מכוון את הכל וכל אורך. אחרת מצווה למנות מלך. אחרת זה הפקרות. אחרת כל איש הישר מנהב יעשה. אבל המלך הזה שנבחר בבחירות הקודמות הוא לא בדיוק מוליך וזה וזה. לא בדיוק, אבל בערך כן. אז מה אתה מציע? שיהיה כל האיש הישר מעיניו יעשה. אז אתה ממלכתי. כן, אני ממלכתי. אני שמח שיש ממשלה. ואתה אנטי-ממלכתי. אז מה אתה מציע? שיהיה פה טורקים או בריטים? מה אתה מציע? או שהפקרות ובלגן, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. לא, איזה ממלכתי זה אומר שכל מה שעושה ראש הממשלה זה קודש קודשים. אבל יש סדר, יש כיוון, יש ארגון. בסך הכל, מבחינה כלכלית, מבחינה צבאית, שזה שני הדברים החשובים, גם מבחינה חברתית, שלא... מתקדם טוב. כלכלה ישראלית מתקדמת, גם בצבא, אבל מלחמת יום הכיפורים וזה, זה אני יודע, חורים, יש חורים. יודע. וגם מבחינה חברתית, בסדר, יש כספי רווחה, וזה. וגם היהודים מסתדרים טוב ביניהם, סך הכל. לא, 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 הכל וזה, רע, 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 רע. במדינה הזאת, וזה, ממשלת הכופרים וזה, לא. לא, לא להגזים. אלא יש עוד הרבה מאוד עבודה, יש הרבה משברים נוראים, בסדר, יודעים. לכן, הוא מביא... מה? שמואל לא כל כך רצה מלך. נכון, אבל השם אמר לו שכן. מחלוקת בין שמואל הנביא וריבונו של עולם. והלכה כשמואל הנביא, כריבונו של עולם. אבל בסוף, שמואל הנביא צדק, קטסטרופה. אבל זה פילס את הדרך. שאול פילס את הדרך, ואחר כך היה דוד, שגם גם אותו שמואל משך. יערום קרן, ייתן עוז למלכו. שאול, יערום קרן משיחו, זה דוד. וגם דוד עשו לו הרבה צרות. נוראות ואיומות, אבל הוא היה מלך טוב. ככה אומר המהר"ל לגבי מלך. בחידושים על סנהדרין, כאשר באו ישראל ונעשו לאומה שלמה לגמרי, נצטוו למנות עליהם מלך, כי המלך הוא שלמות האומה, אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם ויתקן להם כל צורכם ופרנסתם אשר הם צריכים, וזה עניין המלך להשלים את העם במה שהם צריכים. בלי מלך, והמלך של עם ישראל הוא המלך, והאדם הוא המלך של כל ההוויה. והאדם, הפך הנמצאים, כי הנמצאים הם תקועים על המקום, והאדם מתקדם. שכל הנמצאים תחת השמש אינם קונים מעלה על מה שנבראו, אבל הם יצאו גם כן מסדר הראוי. הם לא מתעלים, אבל הם גם לא פושעים. אתה לא יכול לומר, האבן הפושעת, החתול המרושע. אני יודע שהחתול המרושע, אבל לא מרושע במובן
של הבחירה החופשית. שכל הממסד החדש, אמר הנבואה, ואדם קונה מעלה יותר ממה שהיה, אבל הוא יוצא לסרים, אם הוא חוטא, הוא יוצא מן הסדר. ולכן הוא צריך, לכן, כדי שלא יצא מן הסדר, אסור לו להירדם בשמירה, לעובדה ולשומרה, ולא לעשות עבירות. אחרת, הוא גרוע מן הבהמה. השמש היא לא קונה מעלה. אולי השמש תהיה קצת יותר חמה, או קצת פחות חמה, או קצת יותר יציבה, או קצת, יש לי הרבה רעיונות בשביל השמש. כן, תודה רבה לרעיונות, אבל השמש היא לא תשתנה. אבל היא לא מדרדרת, תגיד תודה שהיא לא מדרדרת. כי אם השמש תתקרר, כולם ימותו פה מקור. ואם היא תתחמם, כולם ימותו מחום. אם כדור הארץ היה 150 אלף קילומטר, רבבית, 150 אלף קילומטר, יותר קרוב על השמש, היה, הכל היה רותח פה. המים רותחים. 150 אלף קילומטר רחוקה מן השמש, הכל היה קופה מכוח. בדיוק במקום הנכון. לא כוכב מאדים ולא כוכב נוגה. בדיוק במקום. 150 אלף קילומטר זה לא הרבה. זה איך קוראים לזה? באוטו עושים אוברול משהו כזה. לא נביא אגב מיליון קילומטר. לא הרבה. לכן, תגיד תודה לשמש, שהוא יציב ותיתן לו עיצות. שגן, אוהב זה? כמו שמכוונים מסעית בחניון. לא, הוא בסדר. היה, תשתלב אתה. הנה, כדור הארץ השתלבנו. לא קרוב מדי, לא רחוק מדי. לא יכולים להיות יצורים כמונו על כוכב נוגה, חם מדי, התמוססו. וכוכב מאדים קר מדי, אי אפשר גם לחיות. אולי נביא תנור, פרידמן, בסדר. אז בגשר הנביאים, היו מוכיחים את ישראל, הם מוכיחים אותם בדברים הטבעיים. למה אתה לא טבעי? באיזה מובן? הטבעי לא מדרדר, ואתה מדרדר. יד השור קונה הוא. השור הוא ממושמע. הוא חורש. הוא לא מורד. הוא לא אומר, למה לא קמת על העבודה? הייתי עייף. למה אתה לא חורש היום? אני לא מתחבר לחרישה. אני לא יודע. משהו חדש צריך להראות? לא חייבים. לא חייבים. להרוס את זה. אפשר לעשות טוב בלי לחתוך. לא, אפשר. מה? אין צדיק ברכה שיעשו טוב בלי לחתוך. אבל אסור לחתוך. אתה לא חייב לחתוך כדי להיות צדיק. אסור לחתוך. אבל איפה שצדיקים, שבעלי תשובה עומדים, בעלי תשובה לא עומדים. צדיקים לא עומדים. אם כן, יש לי רעיון, אני אחטא. שתי תשובות. א', אתה לא צריך ליזום לחתוך, זה בא לבד. ואת תורות התשובה, פרק י' ד' פסקה א', גם צדיק גמור יכול להיות בעל תשובה. בעל תשובה זה לא רק מן הרע אל הטוב, זה מן הטוב אל יותר טוב, אל יותר טוב, אל יותר טוב. לא חייבים להרוס. אם יוצא לאדם, הוא תמיד יוצא מסדר הטבע כדי ליצור... הוא לא יוצא מסדר הטבע. הוא לא הורס את הסדר, אבל הוא מוסיף. איך הוא יוסיף? הוא בהתחלה לא ידע לקרוא, עכשיו הוא יודע לקרוא. אז הרסת את אי הידיעה. הוא לא הרס את אי הידיעה. בהתחלה הוא לא יודע לקרוא, עכשיו הוא יודע לקרוא. הוא לא הרס. לא. הרסת את התמימות של הילדות. לא.
מי אמר להרוס את התמימות של הילדות? תמים תהיה עם השם לוקחה. איגרת החינוך, איגרת חינוך קטן של בעל התניא באמצע הספר, מפי עולים עשרו, גם כי לא תסור. חנור לנער על פי דרכו, גם כי יסכין ויסור. כלומר, למה לא יסור? כן יסור, לא. כלומר, כשאתה מתבגר, אתה לא מוחק את קומת הילדות. אתה שומר על קומת הילדות. ואז התמימות של הילדות. ואז אם לפעמים אתה כזה משכיל וההבנות שלך קורסות, יש לך מנגנון חירום, ילד. ושאתה תשמור על התמימות של הילדות. אל תמחוק. רב קוק במאמר על החינוך. בת 100 כבת 7, בת 20, גם כשהייתה בת 20, היו לה תכונות של ילדה בת 7. וגם כשהייתה בת 100, הייתה תכונות של בת 20. כלומר, זה לא שמוחקים, מוחקים קומה. עוד קומה, עוד קומה. קומה בית. כדי לבנות קומה בית, אני צריך להרוס קומה א'. לא, על קומה א', על קומה על גבי קומה. אם אתה הורס קומות, אז גם מה שאתה בונה ייהרס. לא הורסים קומות. לפעמים כן. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, אבל זה הקדוש ברוך הוא עושה. אתה אל תהרוס. זה ואין היה בסוגיה גואה, רעידת אדמה. השם הביא רעידת אדמה, הורס את הכל, בונה מחדש. אז גם אני רבולוציונר, האינטרנציונל הסוציאליסטי, עולם חדש, נחריבה, איך זה? משהו כזה. עולם ישן, עולם ישן, עד היסוד, נחריבה. אל תחריב שום עולם ישן. תבנה עוד קומה, עוד קומה, עוד קומה. לא מדבר עבירות. עבירות ודאי צריך לחדול. אבל אדם... זה החלק הראשון. החלק הראשון זה השמש, קבוע. נכון. צריך, כן, כדי לבנות עוד קומות, אני לא צריך להרוס. אדרבה, על יסוד זה. מפי יונקים עוללים, ייסד את העוז. התינוק, העולל, אין לו עוז. למבוגר יש עוז, אבל על זה. ומשה אדון כל הנביאים אמר, האזינו השמיים. מה זה האזינו בשמיים? אמרו בספרי על זה. אמר להם, הסתכלו בשמיים בארץ, אשר בראתי שמש אתכם, ואין להם סחר בנפש, והם לא שינו מידתם, מתנהגים יפה. ראיתם השמש הולך למזרח? או שמא זרעתם את האדמה חיטים ועלתה שעורים? ואם מקיימים, תקבלו סחר. ואם לאו, תקבלו עונש. על אחת, כמה וכמה. שאתם חייבים יותר מהם להתנהג כראוי. אומנם מעלתו על ידי המעשים האלוהיים, זה התוספת, זה החלק השני. ברוך אתה אדוני מלך המשיח. וכמו שהתבאר למעלה ממעשי ידיו של האדם, שהם יותר נעים משובחים ממעשי הטבע, חיטה ולחם, בגד ופשתן, נכון. שהם מעשי אלוהים, מעשי האדם. ודבר זה מיוחד באדם. אז האדם הוא צריך לשמור על הקיים ולהוסיף קומות. בגן עדן, לעובדה, להוסיף. ולשומרה. אמנם היה צריך להיות כתוב לשומרה ולעובדה, בסדר, קושיה, אבל צריך שניהם.
לעובדה ולשומרה. טוב, ברוך השם. כמו אתה אומר? שהם מעשים, מעשה אלוהים, זה לא הולך על הטבע. כנראה זה הולך על מעשה האדם. תראה, למעלה, קצת למעלה כתוב. אמנם מעלתו של האדם על ידי המעשים האלוהים, אז זה הולך על האדם. וכמו שהדבר למעלה, מעשי האדם שהם יותר נויות זמן, שהם מעשי האדם, מעשים אלוהים. טוב. עד כאן בעזרת השם.